שלום וברכה מוריי ורבותיי, יום חמישי, היום של שלום הבית שלנו. אנחנו כבר אחרי הרמה הנמוכה הזו שבה מבינים שהאישה היא לא עוד אחד מהחברים ולא פחות מהם, אלא להפך, היא משהו שקודם לכך. אנחנו אחרי הרמה הנמוכה הזו של אלו שחושבים שחסד עושים רק ברחובות ובעיקר על חשבון הבית. כולנו מבינים שקודם כל זה הבית ורק לאחר מכן הרחוב. כולנו מבינים שקודם כל אלו האישה והילדים ורק לאחר מכן החברים והסביבה הרחוקה יותר ואפילו ההורים. כי כבד את אביך ואת אמך זה משהו שכולם חייבים בו מרגע שנולדים. אולם כאשר זה מתנגש עם האהבה והמחויבות לאישה, הבעל אמור לעשות הפרדה, להמשיך בכבוד להורים, אבל את נאמנותו להעניק לרעייתו. ואם צריך מותר גם לשנות לשם כך, ולומר להורים שלא האישה היא זו שגרמה לפנצ'ר ולאיחור, אלא הוא בכבודו ובעצמו. וכך משנים למען השלום. היום אנחנו צריכים להתקדם משהו אחד נוסף. אנחנו יודעים שהאישה קודמת לכל העולם כולו. אנחנו יודעים שהבעל קודם לכל העולם כולו. אנחנו יודעים שאין משהו שיותר מקשר או יותר אחראי על הקשר בין בני הזוג, יותר מאשר האחד והמחויבות של האחד לשני. אבל לפעמים אנחנו שוכחים שמותר גם לסלוח. כלומר, אם בעשרת ימי תשובה אנחנו מבקשים כל כך הרבה פעמים סליחה מהקדוש ברוך הוא, האם לא הגיוני שמדי פעם גם נסלח לבן הזוג? האם מה שאנחנו מבצעים כלפי הקדוש ברוך הוא לא יותר חמור ממה שבן הזוג עשה לנו? האם זה שמדי פעם התעלמו מדעתנו, לא התייחסו אלינו נכון, ואפילו גרמו לנו להזיל דמעה, שזה פשע וזה איום ונורא, לא מצדיק בכל זאת להעניק סליחה? על כל אדם נאמר שכאשר מבקשים ממנו סליחה, אסור להיות קפדן מדי, אסור להיות אותו אחד שלא מוכן להעניק את סליחתו. תשחרר, תעניק, תפתח דף חדש. גם את בתור אישה וגם אתה בתור בעל. גם אם מאוד מאוד נפגעתם. ובין אם זה בתקופה הזו, ובין אם זה בכל השנה כולה. בדיוק כפי שאנחנו יודעים לבקש סליחה מהקדוש ברוך הוא, ולמחול על דברים שבאמת ומאוד מפריעים וגורמים לעוול בעולם כלפי הקדוש ברוך הוא, כך גם לנו מותר לסלוח, גם אם נגרם לנו משהו היום ונורא, ונראה לנו שהוא עוול שאין כדוגמתו. והלכת בדרכיו, צריכים לדבוק במילותיו של הקדוש ברוך הוא, בדיוק כפי שהוא סולח, גם אנחנו צריכים לסלוח. ואלו הימים הללו, כי יום הכיפורים מכפר על הכל, אבל לא על עבירות שבין אדם לחברו. מוחלים וזוכים למחילה, וניגשים ליום הכיפורים טהורים, זכים ונקיים. ברוכים תהיו.